אז בואו נתקדם, אנחנו מיד עם בעל הסוד השני, אבל לפני שהוא ייכנס אני אבקש, אתם יודעים, כן, כן, עינת, כיסוי, כיסוי העיניים. אותו כיסוי או שנחליף? אתם יכולים להחליף ביניכם. אם זה מה שמגניב אתכם, אני לא אעצור את זה. בוא נעת, מה זה נראה טוב? אפשר להציץ? יאללה, בואו נקבל את בעל הסוד השני. שלום לבעל הסוד השני, אני טיפה פה זה, הייתם מזהים אותו בשנייה, הגדרת סודו, יצירתו. אתם צריכים לגלות בעצם מה הוא יצר, מה הוא יצר? מכיוון שגם קולו עשוי להיות מוכר לכם. מה אמרת, יצירתו? הוא יענה, כן, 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 והוא יענה רק בתנועות ראש, כי גם קולו עשוי להיות מוכר לכם, גם תנועות הראש שלו עשויות להיות מוכרות, אז אני אעשה את התנועות במקומו. מרגע ישמע אגון, 3 דקות, 30 שאלות, מאח. אתה איש טלוויזיה? לא, אבל ראו אותו בטלוויזיה. אדוני אישה? לא. לא, גבר? על אף שהוא עשה פרצוף של, אתה יודע, כל פרצוף. הוא עדיין מתלבט. ראינו אותך בערוץ הראשון? גם. אתה יצרת מופע, הצגה, סרט, סדרה. לא, תשאל אותי כן, הוא יצר, הוא יצר, לא סרט, סדרה, הוא יצר. אבל משהו שקשור לתרבות? משהו שקשור לתרבות. תוכנית טלוויזיה? לא. לא, אמרנו שלא. ספר, כתב ספר? לא. מופע? לא. לא. זאת אומרת, זאת לא, גם מופע, אבל זאת לא, זה לא הסוד. אתה קשור למוזיקה? כן. כן. הוא לא קשור, הוא מוזיקה. אתה מלחין? כן. רק מלחין? בוא נאמר, בעיקר מלחין. מה, מלחינים הוותיקים? מלחין ומאבד מהוותיקים, בהחלט. אתה יצרת שיר שזכה במקום ראשון בעולם, באיזה תחרות? כן. כן? כן, אפשר לפיים גם על זה, חבר'ה. אתה חושב ישראל? לא. זכית במקום ראשון באירוויזיון? לא. אתה אומר שלא, לא. לא, לא, לא. אבל יצא שיר, במבצע כזה כבר היית בחיים? לא, מלחין, מלחין, מלחין. כן, התשובה היא כן. רגע, בואו נגיד על מה שנות פה. מלחין. מלחין, כתב שיר שזכה להכרה בינלאומית, אפשר לומר. שיר שזכה להצלחה בינלאומית? מקום ראשון בתחרות שהיא לא אירוויזיון. בשנות ה-70 כבר היית פעיל? בשנות ה-70 היה פעיל, כן. התחרות המדוברת הראה בישראל? התחרות המדוברת לא הראה בישראל. התחרות אולי טיפה מבלבלת אתכם, אני אומר לכם שיר מאוד מוכר. פסקול של סרט? לא פסקול של סרט. אולי תנסו לנחש איפה התחרות קרתה, אולי זה יעזור. רגע, שנייה, שיר הוא שיר ישראלי? שיר ישראלי, כן. בתחרות ביפן? התחרות הייתה ביפן, כן, כן, כן. אתה דוד קרימושה? דוד קרימושה. כן, דוד קרימושה. מה השמש? לא שמש. נעמי. נעמי, אני חולם על נעמי. אני אתן לזה עוד יום. כמעט פאטי, אדון לי פה בחינם. בוא נראה את סודו, בוא נראה את סודו. אני דוד קרימושי, מלחין, מאבד מנצח. הלחנתי את השיר "אני חולם על נעמי", שהתחיל כפרסומת לרדיו. חדו ודוד, שהיו איתי בלהקה צבאית, היינו חברים מאוד טובים, והם אספו חומר לתקליט. סוף שנות ה-60 ו-70, אני הלחנתי המון פרסומות. וצדה את אוזניהם פרסומת אחת, על ההיטים מפחדים מצד הפזמונים, אולי יפלו השבוע, ואולי כבר בחודש הבא ישכחו אותם. כולם. ואמרו לי, תשמע, חלק ראשון מאוד יפה, תכתוב לזה חלק שני. הלכתי לתרצה אתר, זכרה לברכה, והיא כתבה את המילים, אני חולם על נעמי. אנחנו יוצאים מהאולפן עם סרט מבושל של רבע אינץ', אנחנו לא יכולים לדחות סיפוקים, אנחנו רוצים שהשיר ישודר מיד ברדיו. אני נוסע עם הסרט ההקלטה מהאולפן לרדיו. בדרך עובר בעיר, עוצר אותי בפרישמן דיזנגוף, בחור בשם דני בנב, שהיה אמרגן. הוא אומר לי, בוא לרגע. אמרתי, מה קרה? תשמע, יש פסטיבל בטוקיו. זה פסטיבל זמר, בינלאומי. אם אני לא שולח שיר מחר, ישראל לא תהיה מיוצגת. הוצאתי את סרט הרבע אינץ', נתן לי לו כך. השיר התקבל, כמו עוד 43 מדינות. אני הייתי בן 25-26 בשנת 70 מול תזמורת יפנית, 80 נגנים, אני אשבע לך, אני רועד. אותו המרגן דני בנב אומר לי, איך אתה לא מתבייש? שיר כזה גרוע, עיבוד כזה גרוע, אם הייתי יודע מראש לא הייתי לוקח אותך.
התחלתי לבכות עם דמעות. אני עולה לחדר הלבשה, חדווה ודוד כבר מתלבשים. מישהו רץ אליי ואומר, אל תתלבשו, זכיתם מקום ראשון. השיר הוקלט גם ביפנית. כל שבוע היינו מקבלים טלקס. 100,000, 200,000, עותקים, נמכרו. 300,000, 400, מיליון. עברנו את החיפושיות באותו זמן. איזה סיפור מסורף בכלל. מאסטרו דוד קריבושי, חברים, באמת. קודם כל, האיש כבר מזמן לא ילד. תסתכל איך הוא נראה. זה נכון. איך הוא נראה. וגם אי אפשר לקדם את כל הפריבו הזה לנעמי. זה לא מרבה. שאלת אם הייתי חי במבצע קדש. אגב, איך השיר נהיה להיט כזה מטורף ביפן? יש לזה הסבר? שהוא טוב. תשמע, המזל הוא שזה היה הפסטיבל הראשון. עוד לא הייתה פוליטיקה בעניינים. היינו 44 מדינות. דרך אגב, דליה לוי אז ייצגה את בלגיה ושרה. כן. ובאמת, אולי הקטע האינסטרומנטלי, אולי, לא יודע, משהו... הגונג שלכן, זה היה... משהו הליב את היפנים. משהו הליב את היפנים, ולא רק זה, יש לי זוג חברים שהיו ביפן לפני חצי שנה, ומספרים לי שלהרבה בנות שנולדו בשנת 70... קוראים נעמי. קראו נעמי. וואו, נכון. כן. באמת? עשית היסטוריה. מה זה, עם ההשפעה הזו על הילודה ביפן, אנחנו נודה לדוד קריבושי. כבוד גדול שבא, תודה רבה, כיף גדול. עוד הרבה שנים. אתה מוזמן להמשיך לחלום על נעמי כל הדרך.